אני קצת בין סוכנות עכשיו. תבוא לרגע. לא, אני ניסיתי, אבל היה לנו איזה בעיה, זה לא הסתדר. תבוא איתי, בטוח היא לוקחת אותך. למה? אחרי מה שהיה פה? מה זה מה? כתבות, עיתונים, טלוויזיה, איזה חשיפה זה בשבילך עכשיו? וואלה? Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New. הלו, בוא'נה, הקשר ניתק לי פה כל הזמן, שלח לפה רכב דחוף. בוא'נה, זה כמו וייטנאם פה. תקפו את העמדה מחבלים. יריתי בשלושתם. בוא'נה, אחי, מה טוב? צריך לתפוס את החברה, עדיין הוא קליטה. בוא'נה, אחי, מה אתה לא מעניין? איך אתה משאיר את המקום לבד ככה? תראה מה זה. אהבת חיי. וואלה, יפה. אליה ניסית להתקשר קודם? התחלתם? אנחנו מתחתנים. מזל טוב שיש. מזל לא מזל האמיתי. היית באודישן של שבועים לפני שבועיים? כן, הייתי, אבל שמו את זה בהקפאה, התקשרו אליי אחרי זה עוד פעם. איזה הקפאה? מתחילים חזרות עוד שבוע. מה? מה זאת אומרת? הם אמרו שצריך ניסיון של פיצ'ר אחד לפחות. הגעתי לאודישן, 100 איש יושבים לך שם, כמו מסכנים. חבר'ה, לי שטרסברג, יורם לוינשטיין, רדה. נכנסתי, עקפתי את כולם, נכנסתי בפנים. מה, הייתה חסרה טובה? עם המלהקת הייתה סצנה טובה. מה עם חברה שלך? אחי, בביזנס הזה זה לא עובד כל כך, אתה יודע. צריך לדרוס את כולם, להיות נמר. מה זה היה שם? הנה זה הם. מיכאל?
דן מורן לערוץ 2. איך הרגשה להיות גיבור? היו רגעים שחשבת שלא תצא מזה? ספר לצופים בבית על רגעיו האחרונים של סער גורדון. האם אתה זוכר מה היו מילותיו